טיפול בתיקן גרמני במטבח של מסעדה. אפשר לראות ממש את התיקנים פה, איכם שרוצים בתוך המנוע. אנחנו פירקנו את המנוע של המדיח כי הם מתחבאים במקומות שהם חמים, ממש פירקנו הכל, ועכשיו אנחנו נטפל בבעיה מקרוב בצורה יסודית. אנחנו נראות אותם, הג'וקים האלה יוצאים בלילה ומטיילים פה במסעדה ואוכלים כאוות נפשם. רגע לא רואים אותם בכלל, אבל הכל מתחבא בתוך מנועים במקומות החמים. גבורת ברות, מומחים למסעדות ועסקים.